שלום לכולם, היום נראה איך נכנסים לזום משרד החינוך מכל מחשב, מכל דפדפן, בלי צורך אפילו להתקין את הזום על המחשב. קודם כל נכתוב זום משרד החינוך. הנה התוצאה הראשונה, EduIL Zoom. מצוין, לוחצים. מגיעים למסך הזה, שימו לב, אם אתם רוצים להיכנס מהקישור האישי שלכם, אם תלחצו פה, הוא כל פעם יפתח קישור חדש, ולכן, או פה, אנחנו לא יוצרים פגישה חדשה, אנחנו הולכים להגדרות משתמש, כי אנחנו רוצים להשתמש בקישור הקבוע. לוחצים פה, אני מקיש את הסיסמה שלי, ופה בצד שמאל לוחץ על Meetings. אחרי שלחצתי על Meetings, אני לוחץ פה על הלשונית של Personal Room, ועל Start. כאן אנחנו רואים את הקישור האישי שלנו, אני לוחץ על Start. עכשיו הוא שואל אותי מה לעשות. בגלל שזום כבר מותקן אצלי על המחשב, הוא פותח את הזום, אבל אם אני אלחץ, אם אין לי זום מותקן על המחשב, אני אלחץ פה, יופיע כאן למטה Join from your browser. זה אומר שאני יכול להפעיל זום בלי להתקין זום בכלל על המחשב. אם אני אלחץ על זה, הוא פשוט יפתח את הכל אונליין ואני אוכל לעבוד אונליין בלי להתקין זום. מחשבים בבית ספר הרבה פעמים מתאפסים ואין להם זום מעודכן, ולכן זו אופציה שהיא ממש ממש טובה. הנה, עכשיו הוא פתוח לי בעצם פעמיים, גם דרך הדפדפן וגם דרך הזום. אני אחזור ואגיד, שימו לב, שהקישור הזה אצלי מופיע ישר, לפעמים צריך ללחוץ על Lunch Meeting ואז הוא מופיע, אז לא להתייאש. שיהיה לכולם בהצלחה.